תדמיינו לעצמכם שכל החפצים ששייכים לכם מאז ומעולם נמצאים במקום אחד, מעורבבים לגמרי. איזה בלגן, אה? אי אפשר למצוא את הידיים ואת הרגליים. אתן יכולות לדמיין כזה דבר בכלל? אז אפילו שלא העליתן על דעתכן, יש מקום כזה. המקום הזה הוא הראש שלנו. כל האירועים שקרו לנו מאז ומעולם נמצאים בתוך הראש והמחשבות שלנו. ומאז הם נמצאים שם מעורבבים לגמרי. הילדות שלנו, הבגרות, החתונה, הזוגיות, ההורות, החלומות, הכישלונות, האמונות, הפחדים, הלחצים, הרעיונות, היחסים עם ההורים, הדמיונות, מה שצפינו בו אתמול בערב, האירוע משלשום שלא עוזב אותנו, ועוד המון המון שלא הזכרתי כאן. הראש שלנו יותר דומה למחסן מאשר איזה מרכז בקרה ששולט על כל החיים שלנו. תחשבו שאף אחד מעולם לא לימד אותנו איך עושים סדר בראש ובמיליון מחשבות שעוברות שם כל יום. למרות שזה כל כך קריטי וכל החיים שלנו תלויים בזה. מהסיבה הפשוטה שהכל מתחיל בראש. איך שאנחנו תופסות את עצמנו ואת המציאות, כך בדיוק המציאות שלנו נראית. כל הקשיים שיש לנו במציאות מתרחשים וחוזרים אלינו כדי שנגלה איפה בדיוק אנחנו חלק ממה שקורה לנו. במילים אחרות, אנחנו אחראיות לאיך שהמציאות שלנו נראית. הכנתי לכם 3 סרטונים חינמים לגמרי שמסבירים איך לעשות סדר במחשבות. אני מזמינה אתכן להירשם כאן למטה לקבלת הסרטונים שלי שיפתחו לכן את הפתח למרכז הבקרה שהוא הראש והמחשבות שלכן למציאות ברורה, בהירה, שקטה, שמחה, מצמיחה ומפתחת. נתראה בסרטון הראשון.